מקווה שאתם עוברים את התקופה הזאת בכיף, ואני מזמין אתכם קצת להתאוורר פה במחשב. אני הולך לדבר קצת על, או לתת בהירות לאנשים שיש להם קצת בלבולים מתוך זה ששומעים כל מיני דברים בטלוויזיה או קוראים באינטרנט, ואנחנו פשוט נתחיל. מי שלא מכיר אותי, קוראים לי ארתור גייפמן. שנייה, share screen. אז ככה, קוראים לי ארתור גייפמן, אני בן 59, למדתי מדעי המזון לפני קצת יותר מ-30 שנה, ואני מומחה לחומרי גלם למזון ולתעשיית התוספי תזונה. אני מחובר לכל נושא הבריאות כבר הרבה מאוד שנים, אני עושה ספורט מגיל צעיר, וזה בעצם החיבור שלי לעניין הזה. מה שאנחנו הולכים לדבר היום, אני הולך טיפה להסביר לאנשים מה זה וירוס בכלל, ואיך אומרים, מצד אחד הווירוס הזה, להבדיל מווירוס של שפעת, הוא וירוס מאוד מאוד אלים, והוא יכול לעשות הרבה מאוד נזק, אבל הוא וירוס כמו כל וירוס. ואם אתם יודעים או לא, אבל אין באמת תרופות נגד וירוסים, ובטח נגד הווירוס של הקורונה. אבל עדיין יש הרבה מאוד אמצעים שאנחנו יכולים להתגבר עליו, אוקיי? וחשוב לי להגיד כאן, קודם כל אני אדבר על כל מיני דברים שאתם באמת שומעים בטלוויזיה, זה מאוד פשוט, הווירוס כמו שאתם רואים אותו פה, זה הדבר הנחמד הזה, קוראים לו קורונה, קורונה בספרדית זה כתר, כי יש לו כמו כתר מסביב, ומה שהכתר הזה עושה בעצם, בתוך העיגול הזה בפנים יש שרשראות של חומר שנקרא RNA, שזה בעצם שרשרת של חומר, שהוא לא חי, אוקיי? וירוס זה לא יצור חי, זה סתם יצור. ומסביב יש קרום, ועל הקרום יש את הכתר הזה. הכתר הזה עשוי מחומרים כמו פחממות, וכדי שהווירוס נקשר לתאים אצלנו בגוף דרך הכתר הזה. ברגע שאחד הכתרים נוגע בדופן של תא שלנו, הוא נקשר ואז הוא מזריק את ה-RNA, את החומר הזה, ואז הוא משתמש במנגנונים, השכפול של התאים שלנו בשביל לשכפל את עצמו. וככה הוא עושה את התאים שלנו, ווירוס הקורונה, מה שהוא עושה, הוא עושה לך מאוד גדולה, הוא סותם את המעברים ואת החדרים של הריאות, זה עושה דלקת ריאות מאוד קשה, ואנשים שיש להם מערכת חיסונית נמוכה, פשוט לא שורדים את זה. אז קודם כל, הדבר הראשון, הכתר הזה הוא מאוד רגיש. אם אנחנו נמצאים בחוץ ונוגעים במשהו ונדבקים ביד מהווירוס הזה, אנחנו מספיק שאנחנו שוטפים את היד במים וסבון, הסבון פשוט ממיס את הכתר הזה, והכתר ברגע שהוא איננו, הווירוס הזה הוא כבר לא יכול לעשות לנו שום דבר, אוקיי? אז מאוד חשוב לשטוף את היד כמה פעמים ביום אחרי שאתם נוגעים במשהו, לפני שאתם נוגעים במשהו, לא לגוע בפנים, כי הווירוס נכנס דרך הפה, האף או העיניים, ואנחנו לא שמים לב, אנחנו כל היום מגרד לי פה, מגרד לי שם, צריך להיות כרגע בקצת יותר מודעות. דבר שני, יש את האלכוג'ל או כל מיני חומרים, לנו יש מוצר שנקרא סנטרי, שהוא חיתוי, אני הולך לדבר עליו קצת, אבל זה קודם כל, אתם יכולים להתמודד עם המוצר הזה. מה שאני הולך לדבר בהמשך, זה על לתת לכם קצת כלים, על איך אנחנו יכולים לחזק את המערכת החיסונית שלנו. אוקיי? עכשיו, זה שאנחנו לוקחים תוספי תזונה, זה לא אומר שאנחנו נהיה חסינים מקורונה או מכל וירוס או מכל דבר אחר. זה אומר, הדבר היחיד שזה אומר, שאנחנו נותנים לגוף שלנו את הכלים בשביל לחזק את המערכת החיסונית שלו, בשביל להתמודד יותר טוב עם כל דבר שנכנס לנו לגוף, אוקיי? וחשוב לי להגיד את זה, כי, וחשוב שאתם לא תגידו לאנשים שאתם מכירים, בוא תיקח את המוצר הזה, ואז תהיה חסין מקורונה, או תתרפא, אין, זה לא, אסור לתת התוויות רפואיות לתוספי תזונה. אז נתחיל. אז קודם כל, אני אדבר על מוצרים של חברת אריקס,
חברת אריקס, חברה שקמה לפני קצת יותר מקרוב לתשע שנים, על ידי הצוות של האנשים האלה. האנשים האלה ניהלו חברה של תוספי תזונה מאוד גדולה בארצות הברית, הגיעו למחירות של כמעט מיליארד דולר, והם החליטו יום אחד פשוט לעזוב את החברה, כי הבעלים החליט שהוא רוצה להתחיל לעגל פינות. לעגל פינות זאת אומרת שרצה להוריד את העלויות שלו. עכשיו, בתוספי תזונה, האיכות של החומרי גלם יש להם משמעות. אתם יודעים, מזהב אפשר לעשות זהב, ואפשר לעשות זבל, אבל מזבל אפשר לעשות רק זבל. והצוות הנפלא הזה החליט שלא בשביל זה הם נכנסו לתעשייה הזאת, והם פשוט עזבו ופתחו את אריקס, והם שמו החזון שלהם באריקס, כדי שיהיה בריאות 360 מעלות, בריאות פיזית, בריאות מנטלית ובריאות כלכלית. אנחנו היום מדברים על הבריאות הפיזית. והם באמת, בתשע שנים האחרונות, הם הקימו חברה, ואני יכול להגיד לכם, בתור אחד שמתמצא ומומחה בנושא של חומרי גלם, אני יודע איפה הם קונים את החומרי גלם שלהם, משתמשים בחומרים הכי איכותיים שיש עלי אדמות, הם לא חוסכים בכלום, המוצרים שלהם באמת לא הכי זולים, אבל גם לא יותר יקרים, ואני אגיד לכם משהו, בדברים האלה, לקנות בזול זה לשלם ביוקר. אז מאוד היה לי חשוב לדבר איתכם על האנשים, כי האיכות של המוצרים בעצם נקבע על ידי האנשים שעומדים בניהול של החברה, אוקיי? כי האמת היא שלאף אחד מאיתנו אין את הכלים לדעת מה לקנות. אני בטוח שאם נכנסתם לאיזה בית מרקחת או לאיזה פארם, ונגיד רציתם לקנות ויטמין C, ואתם רואים, יש איזה 20 ספקים של ויטמין C, אחד עולה 250 שקל, אחד עולה 120 שקל, ועוד אחד עולה, אני רואה שהתמונה שלי הלכה, ועוד אחד עולה 60 שקל, 3-60 שקל. עכשיו, באופן עקרוני, רוב האנשים, ה-3-60 אומרים זה זבל, ה-250 שקל גנבים, ואז קונים את ה-120 שקל. כן. מי שעומד בראש מי שעומד בראש החלק המדעי של החברה זה דוקטור ריי סטרנד. הוא אחד הרופאים המובילים בעולם בתחום של רפואה תזונתית. הוא רופא קונבנציונלי, לפני קצת יותר מ-20 שנה. אשתו חלתה במחלה פיברומיאלגיה. מי שלא יודע, פיברומיאלגיה זה מחלה אוטואימונית שגורמת לכאבי תופת גם בכל הגוף וגם לחולשה מאוד גדולה. והוא כרופא לא הצליח לעזור לה. היא הייתה מאמנת סוסים, היא ממש כבר הייתה במצב שהייתה במיטה, לא יכלה לקום, והיא ממש הכנעה אותו שאולי היא תתחיל לקחת ויטמינים מינרליים, שהוא ממש התנגד לזה, כי מבחינתו ויטמינים מינרליים זה היה שטויות. כלומר, שמישהו היה שואל אותו אם לקחת ויטמינים, הוא תמיד אמר, תיקח את הכי זול, כי זה לעשות פיפי יקר. והוא התרצה, והתחיל לתת לה ויטמינים, מינרלים, אנטי-אוקסידנטים, מי שלא יודע מה זה אנטי-אוקסידנטים, זה חומר מונע חימצון, אתם יודעים, מים וברזל, גורם לחלודה, זה כי הברזל מתחמצן. אותו דבר קורה לרקמות שלנו, על ידי זה שאנחנו אוכלים לו את האוכל הכי בריא, נושמים אוויר לא הכי נקי, שותים מים לא הכי נקיים, ואנחנו חיים במדינת ויפאסנה ואנחנו רגועים כל הזמן. ואני כמובן צוחק, כי הסטרס שאנחנו חיים, המרוץ אחרי הלא יודע מה, גורם לנו להיכנס לסטרס, והסטרס הזה בעצם מייצר אצלנו בגוף חומרים שנקראים רדיקלים חופשיים, שגורמים לחמצון של הרקמות שלנו. והחמצון של הרקמות שלנו גורם לכל מיני מחלות אוטואימוניות. דוקטור ריי סטרנד הוא אחד, כמו שאמרתי קודם, אחד הרופאים המובילים בתחום של רפואה תזונתית. רפואה תזונתית זה מדע שהתפתח בסוף שנות ה-80, כשאנשים התחילו לראות שלאנשים יש חוסר בויטמינים ומינרלים.
ואיך זה קורה? גם אנשים שאוכלים מאוד בריא, לא באמת מקבלים את מה שהגוף שלהם צריך. וזה נובע, אתה יודע, כל הסיפור של החקלאות המתועסת, שאנחנו לא נותנים לאדמה לנוח, אנחנו לא נותנים לאדמה את כל הנוטריאנטים שהוא צריך, ואז בעצם לכל הפירות והירקות אין את הוויטמינים והמינרלים שאנחנו באמת צריכים. ובגלל זה התפתחה כל התעשייה הזאת של הרפואה התזונתית ושל התוספי תזונה. דוקטור רייסטרנד, הוא עומד בראש ועדה של רופאים, שהם אמונים על הפיתוח של המוצרים, וגם בראש ועדת וולנס, שזו ועדה שמורכבת מרופאים, מטפלים, קוסמטיקאיות, נטרופטים, הומאופטים וכל מיני כאלה, שהם בעצם אמונים על המחקר, ומהמחקר שלהם הם פשוט מעבירים את הידע לוועדה שעושה את הפיתוח, וככה מפתחים את המוצרים. לא יודע אם אתם יודעים, אבל תעשיית התוספי תזונה היא תעשייה שאין בה רגולציה. אין חוקים, אין תקנים, כל אחד יכול לעשות תוסף תזונה, ואנחנו מעולם לא נדע באיזה איכות המוצר, הוא כמובן חייב להכניס את מה שהוא אומר, אבל מבחינת האיכויות זה משהו אחר. באריקס הם באמת הביאו רמה אחרת. קודם כל, על המתקן שלהם יש אישור של ה-FDA, שזה אישור של משרד הבריאות האמריקאי, למרות שהם לא צריכים. דבר נוסף שהוא מאוד מרשים, יש להם אישור OTC, שזה אישור לייצר תרופות ללא מרשם רופא. זה אומר שהם בעצם חייבים לעמוד בסטנדרטים של תרופות, של פארמה. זה מחייב אותם שיהיה להם תקן GMP, ייצור בתנאים נאותים, ב-ISO 9001, שזה תנאי, זה סטנדרטים של איכות מאוד מאוד גבוהים. והדבר שאותי הכי מרשים, זה בעצם האישור של ה-NSF. NSF זה מכון התקנים האמריקאי. אריקס, מכיוון שהם קבעו סטנדרט אחר, ואני אתן לכם דוגמה. למשל, בארצות הברית יש סטנדרט שנקרא חותמת זהב, גולד סיל, שבשביל לקבל את החותמת על אחד המוצרים, למשל שיש לאריקס, שזה וינאלי מוצר, שאנחנו תכף נדבר עליו, שעשוי בעיקר מתמצית זרעי ענבים, צריכים לעשות משהו כמו 32 בדיקות. ואריקס עושים על המוצר הזה מעל 300 בדיקות. עכשיו, הם לא עושים את זה כדי שאני אספר ואתם תגידו וואו, הם עושים את זה כי הם בודקים את מה שצריך לבדוק בשביל לעמוד באיכות שהם צריכים. ולכן הם בעצם, הם קבעו איזה סטנדרט חדש, קוראים לזה אריקס סיל אוף אפרובה, והם, כל הדברים שהם מצהירים, מעבירים למכון התקנים, מכון התקנים בודק אותם, והוא מאשר שאכן הם עומדים בזה. יש להם כמובן עוד כל מיני אישורים של כל מיני ארגונים, ארגונים של קשורים לקיימות ולא פוגעים, לא עושים ניסיונות אצל בעלי חיים וכל מיני תקנים של איכות. אם זה מעניין אתכם אפשר לבדוק ולהעביר לכם את המידע. אנחנו נדבר כרגע על המחלקה, לאריקס יש 8 מחלקות, אוקיי? אנחנו לא נדבר על כל המחלקות, אנחנו נדבר בעיקר על המחלקה של התוספי תזונה, כי זו המחלקה שהכי רלוונטית לתקופה הזאת, ואני אדבר על המוצרים שבאמת יכולים לעזור לכל אחד מאיתנו לחזק את המערכת החיסונית שלו. אז קודם כל נדבר על המוצרים הגנריים היחידים שיש לאריקס, שזה הוויטמינים והמינרלים, האופטימלס. למה אני מדבר על ויטמינים והמינרלים? לפי דוקטור רייסטרנד, שהוא כתב ספר רב מחר, באמת לא דיברתי על זה, מה שהרופא שלך אינו יודע על רפואה תזונתית עלול להרוג אותך, זה ספר שכתוב בצורה מאוד קלה לקריאה, גם אם אתם לא אנשי מקצוע, זה נותן הבנה מצוינת למה אנחנו צריכים תוספי תזונה, ודוקטור רייסטרנד הוא טוען שהבסיס לבריאות שלנו זה קודם כל ויטמינים ומינרלים. ויטמינים, מה שמיוחד בוויטמינים של אריקס זה שהוויטמינים הם ויטמינים טבעיים. אם אתם לא יודעים, 195% מהוויטמינים שמוכרים בחנויות הם ויטמינים, לפחות חלק מהם הם ויטמינים סינתטיים. עכשיו, זה לא אומר שזה לא טוב, זה פשוט אומר שהזמינות הביולוגית היא יותר נמוכה. עכשיו, זמינות ביולוגית זה בעצם האפשרות של החומר להיספק לתוך הגוף שלנו, לתוך גוף בריא. אוקיי? אנחנו כמובן, המטרה שלנו זה לא להכניס דברים לפה, אלא זה שהדברים ייכנסו לנו למערכת הדם.
כי אחרת אנחנו יכולים ישר לשים את זה באסלה, זה יחסוך הרבה מאוד זמן. אז, וכמובן, הוויטמינים הם לפי המחקרים של דוקטור אייסטרן, שהוא אחרי שהוא הצליח לעזור לאשתו, לרפא את עצמו, את עצמה, הוא חקר מעל 13,000 מחקרים קליניים שנעשו על חומרים, על תוספי תזונה, והוא גילה לתדמתו שיש מלא מלא מחקרים שנגנזו על ידי חברות התרופות, כי חברות תרופות לא מעוניינות שאנחנו נדע שחומרים טבעיים יכולים באמת לעזור לנו, כי הם השקיעו מיליארדים בשביל להוציא את התרופה שלהם. וסתם למשל, אומגה 3, אני מניח שרובכם שמעתם על המוצר הזה, יש אפילו מחקר שרץ עד היום עם מעל 25,000 אנשים שמוכיח שלקיחה של אומגה 3 עוזר לאנשים עם קולסטרול גבוה יותר מתרופות נגד קולסטרול. זה סתם דוגמה. לגבי המינרלים, המינרלים של אריקס הם מינרלים אורגניים. מה זה אומר? אתם יודעים שמינרלים זה חומרים שאנחנו מפיקים מהאדמה, למשל סידן, זה נפצע במחצבים, ואם אנחנו ניקח סידן מהאדמה, נכניס את זה לפה, קודם כל רוב הסידן פשוט יעבור דרך מערכת העיכול ויצא החוצה מהצד השני. ומה שכן ייכנס, הוא פשוט ייכנס, הוא לא ידע מה לעשות בתוך הגוף שלנו, הוא יכול במקרה הטוב לצאת עם השתן, במקרה הרע זה יכול לעשות אבנים בכליות, או זה יכול יחד עם הקולסטרול הרע שהוא מתחמצן, ה-LDL אם הוא מתחמצן, זה יכול לעשות שליחתה בעורקים שלנו ולגרום לסתימות בעורקים. המינרלים של אריקס הם פשוט מפיקים אותם מצמחים, שזה בעצם כבר מחובר לאיזושהי מולקולה שגורם לזה שזה יהיה יותר מסיס ויותר קל לספיגה, ולכן באמת אריקס מתחייבים שכל החומרי גלם שמשתמשים, הזמינות הביולוגית או הכושר ספיגה, הוא מעל 90%, אוקיי? וזה הבסיס, צריך לקחת כל יום ויטמינים ומינרלים. המוצר השני, שזה מוצר נוגד חמצון רב עוצמה, ואני יכול להגיד לכם, באמת, איך אומרים, כולם אומרים שהמוצרים שלהם הכי טובים, אבל אחד הדברים שאני אוהב במוצרים של אריקס, זה שהם מוצרים תוצאתיים. והווינאלי זה דוגמה נהדרת. ראיתי, ממש התחברנו לאריקס לפני קצת יותר מחמש שנים, ראיתי סרטון ביוטיוב של מישהו סתם, שלקח כוס מים, שם כמה טיפות של יוד, היוד שאנחנו, שיש לנו בבית, והיוד שיש לנו בבית הוא בצבע חום כתום כזה, נכון? עקרונית, יוד, כשהוא לא מחומצן, הוא שקוף. ואז פשוט לקח קפסולה של וינאלי, כל המוצרים של אריקס באים בקפסולה, הרבב את זה, ופתאום התמיסה הפכה להיות מחומה לשקופה. אני כמובן עשיתי את הניסיון הזה, ואתם מוזמנים לעשות את הניסיון הזה. אותי בתור ביוכימאי, זה ממש ריגש אותי לראות את זה, כי זה אומר בעצם פעם ראשונה שאני יכול לראות איך חומר שאני לוקח, מה זה עושה. ואם זה עשה את זה ליוד, זה בדיוק מה שזה עושה בתוך הגוף שלנו, אוקיי? אני יכול להגיד לכם, אני והמשפחה שלי, אני נשוי ויש לנו 4 ילדים כבר גדולים, אבל אנחנו כבר 5 שנים אצלנו, אף אחד לא חלה בשפעת, וגם אם התחלנו טיפה עם קצת גירודים בגרון, או קצת להרגיש לא טוב, פשוט הגדלנו את המינון, אני חוזר, זה לא תרופה, זה תוסף מזון, וזה מותר, פי 2 או פי 3 מהמינון המומלץ, וזה פשוט למחרת, היינו כמו חדשים. המוצר הזה, אנחנו לוקחים את זה כל יום, זה מלווה אותנו, הוא כהגדרתו, הוא נוגד חמצון, הוא בעצם, הוא גורם לשיפור של כל הרקמות הרכות של הגוף. הנה, אני נוגע באף שלי, אתם רואים? בלי לשים לב. אבל שתפתי ידיים לפני. המוצר הזה תומך בבריאות הלב וכלי הדם, בעל תכונות אנטי-דלקתיות מאוד חזקות, מכיל נוגדי חמצון רבי עוצמה, הוא עשוי מתמצית זרעי ענבים, שהתמצית זרעי ענבים הוא פי 20 יותר חזק מויטמין C, אבל ויטמין C ותמצית זרעי ענבים ביחד, זה עושה פי 50 מויטמין C. אתם מבינים? זה מוצר מאוד מאוד חזק. יש בזה גם אסרולה, שגם הוא מלא באנטיוקסידנטים, יש בזה גם אנטיוקסידנטים מהדרים, הוא תומך בבריאות הלב, כלי דם ומערכות הנשימה. עכשיו אני חוזר, מה שרלוונטי לעכשיו,
הוא משפר מאוד את הרקמות הרכות. הריאות שלנו זה רקמות רכות. הוא תומך בבריאות המוח, האור, השיער, הציפורניים ועיניים. המומלץ הזה מומלץ, המוצר הזה מומלץ שיהיה בכל בית. אני יכול להגיד לכם שבתקופה הזאת, שאנשים נשארו בבית ולא הולכים לעבודה, אצלי העסק רץ, כי כל מי שאני מכיר, אני מספר לו על המוצר הזה, ואין בן אדם אחד שלא רוצה לקנות אותו. המוצר השני זה רג'ובניקס. הרג'ובניקס זה מוצר ייחודי לאריקס, זה תערובת של פירות יער, פירות על כמו סאיפ, ריאגוג'י, נוני, מגבירי ומחזקי אנרגיה טבעית כמו אלטיאנין, קמומיל שהוא גורם לרוגע, עוזרר תות יער שגורם לפוקוס, ותמצית פולי קפה ירוקים שנותן לנו אנרגיה טבעית, הוא בעצם ממשיך את האנרגיה הטבעית של הגוף שלנו. המוצר הזה פותח לספורטאים מקצועיים, אבל בעצם במציאות של היום שכולנו עובדים שעות מטורפות ואנחנו נמצאים בלחץ, אנחנו, הגוף שלנו מאוד עייף, אנחנו לא ישנים מספיק, המוצר הזה פשוט עוזר לנו, זה לא תרופה, אפשר לקחת מתי שרוצים, אמהות צעירות שלא ישנות בלילה, מי שעובד הרבה מאוד שעות, ספורטאים, אנשים כמוני, אני בדרך כלל לוקח איזה שניים בצהריים, וזה פשוט, במקום להיות עייף, ממשיך את האנרגיה הטבעית עד הערב, והמוצר הזה לא קשור לעניין של החיזוק מערכת החיסונית, אבל אם אנחנו כבר מדברים עליו, אני אגיד לכם משהו שהחברה לא דיברה על זה איתנו בכלל, אבל אנחנו, כי לא לזה התכוונו, אבל אנחנו כישראלים לא תמיד מעמיקים במה שאנחנו מסתכלים, אבל אנחנו אלופים בלהסתכל הרוחב, ואחד החברים שלנו הבין שיש פה מוצר שנותן אנרגיה, נותן רוגע ונותן פוקוס, והבן שלו השתמש ברטלין, והוא פשוט התחיל להחליף את הרטלין עם המוצר הזה, והייתה הצלחה מאוד גדולה, ואני יכול לספר לכם היום, ואני עוד פעם אני חוזר, זה לא משהו שהחברה מצהירה, זה משהו שאנחנו פה בישראל מצאנו, אבל היום יש לא מעט פסיכולוגים ופסיכיאטרים שעובדים עם המוצר הזה, אוקיי? בלי שום קשר. למה הכנסתי אותו לערב? כי זה מאוד רלוונטי. דיברתי קודם על הסיבות לחיזוק של המערכת החיסונית שלנו. אחד הדברים הכי חשובים לחיזוק של המערכת החיסונית שלנו, זה להיות במצב רוח טוב, אוקיי? בעיקוד במצב של היום, שאנשים נמצאים בבית, בלי עבודה, נמצאים בסטרס, מה יהיה מחר, מה עם הכסף, כל הסטרס הזה וכל הלחץ רק מוריד ומחליש את המערכת החיסונית שלנו. המוצר הזה ייתן לכם אנרגיות, לעמוד ישר. חבר'ה, אנחנו, הדבר היחיד שאנחנו יכולים לעשות במצב הזה זה לעשות את הכי טוב שאנחנו יכולים, ותאמינו לי שאנחנו ואני והחברים שלי מחייכים כל הזמן, כי אנחנו יודעים שאנחנו עוזרים לאנשים להיות במצב יותר טוב. המוצר הבא זה המוצר גם מאוד מאוד חשוב, הביופרו-Q. הביופרו-Q זה בעצם קואנזים Q10. קואנזים Q10 זה סוג של פרו-ויטמין, שהוא בעצם משתתף במעגל האנרגיה של הגוף. הוא גם משתתף בכל מיני מעגלים אחרים, אבל מעגל אנרגיה של הגוף הוא אחד הגורמים החשובים בשביל לחזק את המערכת החיסונית שלנו. כי אם אנחנו אוכלים, נגיד, ב-100 קלוריות, אז אנחנו רוצים שהגוף ינצל 100 קלוריות לעשייה, אוקיי? לבנייה של תאים, תאים לבנים, נוגדנים, כל מה שצריך. ואם הגוף שלנו לא מנצל את האוכל בצורה מיטבית, אז זה יכול לגרום לבעיות. הקואנזים Q10 זה חומר טבעי שיש לנו בגוף, ובערך בגיל 30 הגוף מתחיל לייצר פחות ופחות, ועם כל הסטרס ואנשים שלוקחים תרופות, פשוט הגוף מפסיק לייצר את זה. והמוצר הזה הוא סופר סופר חשוב, זה אחד המוצרים המומלצים והחשובים ביותר מבחינת דוקטורי סטרנד, בשביל לאפשר לכל המערכות הגוף שלנו לעבוד כמו שצריך. רסטוריקס. רסטוריקס זה המצאה מדהימה של אריקס. אני מניח שרובכם שמעתם על ניקור רעלים. יש הרבה סוגים של ניקור רעלים. יש
כל מיני דיאטות, מיצים, חוקנים, כל מיני דברים כאלה, לא עלינו. אריקס עשו את רסטוריקס. רסטוריקס זה מוצר שמבוסס על חומר שנקרא זאולית. זאולית זה סוג של חול וולקני, שעל ידי מטען שלילי או חורים מאוד מאוד קנים שיש בכל גרגיר, הוא בעצם מושך דרך הכבד את כל הריאלים שהצטברו לו אצלנו בגוף. עכשיו, מה זה הריאלים? כשאנחנו, הגוף יודע להיפטר כמעט מכל דבר, אבל למשל, מתכות כבדות הוא לא יודע להיפטר. ואם אנחנו אכלנו דגים או שתינו מים לא הכי נקיים, יכולים להיות מתכות כבדות שנכנסות למערכת הדם, שזה בעצם רעל, והגוף בשביל להגן על עצמו הוא פשוט אוגר את הריאלים האלה בתוך השומן הבטני. השומן הבטני זה השומן שעוטף את כל האיברים הפנימיים של הגוף, והוא משאיר את זה שם. עכשיו, אם אנחנו מתפטרים מהדברים האלה, לאורך זמן זה יכול לגרום לחמצון של השומן ושל רקמות, וזה יכול לגרום לכל מיני מחלות נוראיות, מחלות אוטואימוניות, ולכן מאוד חשוב לעשות ניקור ריאלים. ניקור ריאלים לפי המדע, לפי הסינים, לפי הרפואה הסינית, צריך לעשות פעמיים בשנה בעונות המעבר, ולפי רפואת הרמב״ם צריך לעשות בחגים, שזה בדיוק גם כן בעונות המעבר. ועכשיו אנחנו בדיוק נמצאים בעונת מעבר, אז קדימה חבר'ה, זה בדיוק הזמן להתחיל לעשות ניקור ריאלים. בפנים יש אבקה ירוקה שעם הרבה מאוד כלורלה ועוד כל מיני חומרים שעוזרים להוציא את הריאלים מתוך הגוף דרך הכבד. שמים קצת מים, זה נראה כמו מרקחה של מכשפות, ירוק כזה, זה קצת מתוק, לוקחים את זה שעה לפני זה לא לאכול ושעה אחרי זה לא לאכול, ואם לוקחים תרופות אז שעתיים בין לבין, אבל צריך לשתות הרבה מאוד מים. עכשיו, אני אף פעם לא עשיתי ניקור רעלים עד לפני 5 שנים. אני יכול להגיד לכם שכשעשיתי, ירדתי 4 קילו, תוך חודש, ואני לא שמן, פשוט יכול להיות שהייתי שמן מבפנים, אבל כנראה שהיה לי מלא מלא דברים שלא אפשרו לגוף לשחרר שומן תוך בטני, בגלל שהוא בעצם החזיק את הרעלים שהיו לי בגוף. ואני יכול להגיד לכם שאחרי שעושים ניקור ריאלים, ההרגשה היא הרגשה שכאילו ירד מאיתנו 0.5 טון. זה לפחות החוויה שלי. המוצר הזה מסייע בסילוק ריאלים, מנקה את האיברים, מטר את הדם, מסייע בתהליך העיכול. זה מאזן רמות ה-PH, ככל שאנחנו מתבגרים, הגוף שלנו הופך להיות יותר ויותר חומצי, וזה גם מחליש את המערכת החיסונית, אז זה פשוט מחזיר את הגלגל אחורה, וזה מנטרל רדיקלים חופשיים. שכבר דיברנו שזה בעצם החומרים שמחמצינים את הרקמות שלנו. והמוצר שבגינו אני בעצם הגעתי לחברה הזאת, זה המואה. מואה באנגלית זה mother of all, בעברית זה אמא של הכל. זה מוצר, זה משקה שמורכב מ-36 מזונות על, גם ירקות ופירות על ו6 סוגים שונים של פטריות שדווקא להם כן יש מחקרים קליניים שהם משפרים את המערכת החיסונית, כמו פטריות ריישי. המוצר הזה, אסור לתת, עוד פעם אני חוזר, אסור לתת התוויות רפואיות לתוספי תזונה, אבל מה שקורה, מה שעושה המוצר הזה הוא בעצם אנטי דלקתי מאוד חזק, אוקיי? לי הייתה בעיה מאוד חזקה במערכת העיכול, כשהתחלתי את התהליך, אני לא אספר עכשיו את כל הסיפור שלי, אבל זה פשוט פתר לי את הבעיה, והייתה לי בעיה מאוד אקוטית. אנשים שסובלים מכל מיני כאבים, אתם יודעים, אם אנחנו מקבלים מכה, או עשינו ספורט, או אם אנחנו כבר לא כאלה צעירים ופתאום כואב לנו משהו, הכאב נובע מזה שהגוף שלנו מייצר דלקות קטנות באותו מקום, כהגנה. אבל עם הזמן, כשיש לנו עודף דלקות, הגוף כבר לא יודע להתמודד עם זה, ולכן מאוד חשוב להכניס לאכול, או להכניס לגוף חומרים שמאנטי דלקטים, בשביל להוריד את העומס החמצוני והעומס של הדלקת שיש לנו בגוף. המוצר הזה הוא מוצר פשוט מדהים, ובעיניי הוא גם מאוד מאוד טעים. הקטגוריה הבאה שאני הולך לדבר עליהם זה, או המחלקה, זה מחלקה של שמנים היתרים. דווקא לשמנים היתרים אפשר לתת התוויות רפואיות, ואני רוצה לדבר עליהם גם
בגלל שיש פה דברים שמאוד עקרונים למצב שלנו היום. אז קודם כל, המוצר הזה נקרא כאן, זה תערובת של שמנים. המוצר הזה, יש לו תכונות מדהימות, הוא מאוד יכול לעזור לנו אם אנחנו נשים קצת בכפות הרגליים או על ה-2-3 טיפות בקרית, זה יעזור לנו ללכת לישון ממש טוב, אוקיי? אנשים מבוגרים שלוקחים כדורים, או אפילו ילדים קטנים שלא יכולים לישון, שמים להם איזה טיפה אחת בקרית, והולכים לישון צ'יק צ'אק. המוצר הזה הוא מוצר שאם אנחנו נשים אותו בדיפיוזר בחדר שאנחנו נמצאים, אנחנו פתאום נרגיש שיש לנו חיוך מאוזן לאוזן, ולא נבין למה. עכשיו, אני חייב להגיד לכם שהייתי באירוע של אריס לפני כמה שנים, שהם עשו את זה, הם שמו את המוצר הזה באיזה חדר, והיה שם אווירה פשוט מדהימה, המוצר הזה פשוט נותן רוגע, אוקיי? נותן הרגשה טובה. וכשאנחנו מרגישים טוב ואנחנו לא בסטרס, אז מערכת החיסונית שלנו היא גם שומרת על החוזק שלה. המוצר הבא זה אסקייפ. אסקייפ הוא מוצר גם כן, יש לו הרבה מאוד שימושים, זה תערובת אחרת. זה מוצר ש למשל הוא מצוין נגד מיגרנות, נגד סטרס, אוקיי? אנחנו שמים פשוט טיפה וטיפה פה בערקות, מורחים פה בקו הדמיוני של השיער, מי שאין לו שיער, וקצת בעורף, וזה פשוט הוקוס פוקוס. תוך כמה דקות אנחנו פשוט מרגישים כאילו שהסטרס פשוט הולך הצידה. המוצר הזה, חוץ מזה, הוא מאוד עוזר לכל מיני דברים אחרים, למשל, לאלרגיות. אני סובל מקדחת השחת, מי שלא מכיר, קדחת השחת זה אלרגיה לפריחה. ואיך אומרים, עכשיו אנחנו נמצאים ממש בסיאו, אתם יכולים לראות את העיניים שלי, העיניים שלי נראים עיניים רגילות. בדרך כלל, בעונה הזאת, הייתם חושבים שאני ינשוף. כי העיניים שלי היו מתנפחות, האף שלי היה נוזל כל הזמן, מה שאני עושה, אני פשוט שם איזה 3 טיפות עם קצת שמן קוקוס, מאורח בחזה, ואני מדי פעם ככה מסניף את עצמי, וזה פשוט מסדר לי את הכל, והנה, אני, איך אומרים, אני גר בבית פרטי, מלא פרחים, ואני בקושי מרגיש בכלל שאביב מבחינת האלרגיה. המוצר הזה הוא נגד חרדות, אמרתי נגד סטרס, גם חשוב שיהיה בכל בית. המוצר הזה הוא פשוט תותח התותחים. זה המוצר היחיד שאפשר להכניס אותו לפה. המוצר הזה הוא אנטי-בקטריאלי, והוא משמש כחומר חיטוי, אוקיי? אם אני רוצה לחטא את הידיים, אני פשוט שם שמן קוקוס או קרם, שם כמה טיפות של הסנטרי, וככה אני עושה בידיים, ואני יודע, אני לא צריך לשים לו אלכוג'ל, שאלכוג'ל אולי הוא מחטא, אבל הוא גם הורס את האור, ואנחנו לא רוצים בתקופה הקרובה שאנחנו נצטרך לדאוג לחיטוי, אנחנו בטח לא רוצים להרוס את האור שלנו עם אלכוהול. והמוצר הזה פשוט, יש לו גם ריח נעים של קינמון, מי שאוהב. החומר הזה אנטי-בקטריאלי מאוד חזק, הוא נהדר גם נגד פיצי קור, נגד פטריות, מי שיש לו בעיה של פטריות בין אצבעות, הוא עובד פשוט כמו קסם, הוא מצוין נגד אפטות, לעשות חיטוי של הפה לפני שהולכים לישון, אם קצת כואב הגרון או מתחיל לכאוב הגרון, פשוט שמים קצת 3-4 טיפות בקצת מים פושרים, עושים גרגורים ואפשר לשתות את זה אחר כך, וזה פשוט למחרת כבר אין כאב גרון, זה פשוט ככה, הוקוס פוקוס. זה גם יכול לעזור לכאבי בטן, כי הוא עדיין, כשהוא מגיע לבטן, הוא גם עוזר, אם יש לנו איזה חיידק בבטן, הוא יכול גם כן לעזור. בקיצור, מוצר תותח, חובה בכל בית. המוצר האחרון זה אייס, זה המוצר שפחות רלוונטי לעניין, הוא פשוט מוצר נגד כאבים, הוא מקרר את המקום, הוא לא באמת מרפא, אבל למשל אם קיבלנו מכה, ואם עשינו איזו תנועה לא נכונה, פשוט מורחים אותו יחד עם השמן קוקוס, ובאמת תוך כמה דקות הכאב נעלם, לפחות לכמה שעות. אם משתמשים בו מספיק זמן, אז הוא גם עוזר להוריד את הדלקת שנוצרת בעניין, וזהו. יש את השמן קוקוס, פשוט השמנים האתריים שראיתי לכם, הם מאוד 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 מרוכזים, אם אנחנו רוצים למרוח אותם, השמן קוקוס, שאריקס מוכרים, הוא שמן קוקוס, הוא לא מתקשה,
ומאוד עוזר למרוח את זה בשטח פנים יותר גדול. חוץ מזה שהשמן קוקוס של עצמו הוא שמן נהדר לאור, נגד דלקות בעור, נגד פסוריאסיס ודברים כאלה. חברים, בקיצור, זה פחות או יותר מה שרציתי להגיד לכם. אם יש לכם שאלות, אני אשמח לענות לכם. אני רק אוריד את השארינג שאני אוכל לראות את השאלות. כן, אם למישהו יש שאלה, אז אני איתכם, חבר'ה. ואם אין לכם כרגע שאלות, אני מבקש שפשוט, אם יהיה לכם שאלות, תפנו לבן אדם שיזמין אתכם לערב. הוא בטח כבר יעזור לכם וימצא לכם את את התשובה. ואני לשירותכם, אפשר להשיג אותי, אתם יכולים לבקש את המספר טלפון שלי, אם אני לא עונה לכם תכתבו לי וואטסאפ, אני בסוף תמיד חוזר, אבל אני לא תמיד זמין. וכן, יעל שכטר שאלה אם דיברת על ה-BioProQ, כמובן דיברתי על ה-Q10, תוכלי לראות את הוובינר הזה בחזרה, הוא מוקלט כרגע. אז אני רוצה להודות לכם, חברים, תשמרו על עצמכם, בריאות, אושר, תהנו מלהיות עם המשפחה, איך אומרים, אני בבידוד כבר כמעט שבוע וחצי, בגלל שחזרת מניחול עם אשתי, וכמו שאומרים בבדיחה, אשתי ממש נחמדה, אז אני מקווה שגם אתם תהנו מהחברה של המשפחה שלכם, אז תודה רבה לכם, וערב טוב.